נכון, זה קשה, גם לנו הפרידה הזאת הגיעה בהפתעה, אבל מיד ננסה להתמודד ביחד, להיזכר בכמה רגעים גדולים, ואולי גם לתהות האם הפרידה הזאת לא הייתה דבר בלתי נמנע כדי להתמודד עם הבעיה, אולי אפילו הבעיה עצמה או חלק ממנה מיד ההסברים. אבל קודם, הכינו את הממחטות. חברות וחברים, היום הודעתי ליושב ראש הכנסת שאני מתפטרת מהחברות שלי בכנסת כדי להקדיש את כל הזמן שלי כיושבת ראש מרץ למהלך הדרמטי של שינוי שיטת הבחירות לפריימריז פתוחים, לחיזוקה של מרץ, לפתיחת השורות לקבוצות מגוונות כדי שאני אהיה שמאל, חזק, גדול ומשפיע. זה לא קל לי, וזה צעד לא פשוט עבורי. זה לא קל לי. אז מה קרה שם במרץ שהביא היום את גלון להודיע על התפטרות מהכנסת? גלון אומרת שאם מרץ לא תיפתח ותשתנה, מרץ לא תהיה. ומה היא לא עשתה, מנהיגה? מה היא לא עשתה כדי לשנות את המפלגה ולהיות חביבה על כולנו? אז אחרי האנגובר של האלכוהול והחמישה מנדטים בבחירות האחרונות, הגיע הרגע שזהבה גלאון פגשה פנים אל פנים את המציאות. ולמציאות, כמו במציאות, יש נטייה להיות לפעמים, אתם יודעים, נורא נורא קשה ומורכבת כזאת. פה אתה גם מנופל לחץ מדיני, מה הדין שאתה מציע לנו? מה שאני מציע לך, זהבה, זה להכיר במציאות. אם תכירי במציאות, תוכלי להתמודד איתה. המציאות היא שיש לנו הנחה משרד אחריות. את רוצה לשנות את המזרח התיכון בהבל פה. רצית מזרח תיכון חדש, קיבלת אותו. זה האסלאם הרדיקלי, זה נמצא בכל עבר. זה כל שטח שאתה מפנה, אתה מקבל אסלאם רדיקלי. ואת רוצה להמשיך לפנות. כשאת מדברת על יוזמה מדינית, את רק מדברת על זה. על עוד פינוי, עוד שטח לאסלאם הקיצוני, עוד מנהרות, עוד טילים. אז המציאות מורכבת, הקושי גובר, העצבים עולים, ואז הפרלמנטרית שזכתה היום לכל כך הרבה שבחים על פעילותה בכנסת, לא מוצאת שום מילה אחרת כדי לתאר את עמיתיה לבית המחוקקים, גם ברגעים שהיא מאוד, אבל מאוד, כועסת עליהם. אתם יודעים מה מאפיין רימות? שאין להם שכל. זה הדבר שמאפיין אותם, הם תולעים, הם יודעים לחרסם. זה מה שקורה כאן, הרימות הקטנות האלה מחרסמות בכנסת, ואז עומד כאן חבר כנסת על הדוכן זחוח, ואני שואלת, איפה החברים שלו? איך אתם שותקים? מי ששותק הופך להיות שותף לרימות האלה, לתולעים האלה, אפס שכל, אבל לחרסם כן. אז רק תולעים? לא רק תולעים. בקלאסה ובמורשת שמותירה אחרי המנהיגת השמאל האמיתי של ישראל, גם הדבר הזה, מעמוד הפייסבוק שלה, ראש הממשלה הוא אפס, ולא סתם אפס, לך הביתה אפס. שפה יפה, דמוקרטיה, מילים של זהב מפיה של זהבה. אז האם קוצר הרוח והמילים הרעות שמורות רק לפנים הבית? מה קורה עם מה שמחוצה לו? האם מי שתוארה היום כלוחמת גדולה למען זכויות אדם, הייתה כזאת תמיד וכלפי כל אחד? אם כך, לאן התפוגגו חוש הצדק ומידת הרחמים המופגנים שלה, כאשר קרא לא מזמן לרמטכ"ל לא להמתיק את עונשו של הלוחם אלאור עזריה? לא חנינה, המתקת עונש. קריאה דומה היא הפנתה גם לנשיא המדינה. חסידת זכויות האדם נגד הכלי הזה שמאפשר החוק גם לגרועים שבפושעים, אבל לחייל צה"ל שהרג מחבל, לא, לא, לא. זה לא. ביום כזה צריך לדבר גם על המוסר הכפול הזה. זה שהגיע לסיאו בחודשים האחרונים בשתיקה ארוכה שעדיין נמשכת, על אותו בעל תפקיד בכיר מטעם מרץ שהואשם בעבירות מין חמורות בקטינה. אז כן, אנחנו יודעים, יושבת ראש המפלגה, הנה כאן יחד איתו, טוענת שפעלה מיד כדי להדיח אותו ממוסדות המפלגה, אבל הכל בלי לומר מילה לציבור בקולה, רק הודעה כתובה קצרה שבאה בלחץ אחרי חצי שנה. אז מה קרה למי שעמדה תמיד בחזית המאבק בעברייני המין? מה קרה לה כאשר אחד כזה, לכאורה, על פי כתב האישום, נמצא בתוך מפלגתה? איך זה שבמקרה הזה היא לא מצאה את המילים לתאר את תחושת הגועל והסלידה שהטיבה כל כך לעשות במקרים אחרים? ואולי, אולי זה לא יום עצוב למרץ, אולי זה יום שמח למפלגה שמשתחררת ממטען לא קטן של טהרנות וצדקנות? ולכו תדעו, אולי אחרי כל מה שאמרנו כאן והשמענו כלפי זהבה גלאון, היא גילתה פתאום דבר אחד או שניים שיעזור לה עכשיו לשנות את מרץ, אבל מבחוץ.